הסיפור המרכזי. בחירות 2021, לקראת הישורת האחרונה, מפלגות משיקות קמפיינים, הקרבות בימין נמשכים, בשמאל חוששים מנפילה של מפלגות אל תחת לאחוז החסימה, ובוועדת הבחירות נערכים ליום בחירות בצל המגפה. מיד באולפן, יושב ראש הכנסת יריב לוין. משטרה מעל החוק, עיתונאי נחקר בניגוד לנהלים או ללא אישור משפטי, בחשד שיפר צו איסור פרסום. הצו המדובר כלל לא היה קיים בזמן הפרסום, מיד איתנו אלחנן גרונר, העיתונאי שנחקר. מלחמת קרקעות ביהודה ושומרון, הפלסטינים מתכננים הקמת עיר במיקום אסטרטגי בבנימין, אך הרשויות לא עושות דבר כדי לעצור את הבנייה. וגם יושב ראש עצמה יהודית איתמר בן גביר על החשש מאחוז החסימה והקרב על הקול החרדי. הסיפור המרכזי, מתחילים. ערב טוב עם ישראל היקר, הסיפור המרכזי, תוכנית אחרונה לשבוע הזה של הסיפור המרכזי, אוטוטו בחירות, מריחים כבר כאן, אבל אנחנו רגילים, כל שני וחמישי בחירות בארץ ישראל. ערב טוב דניאל רוט אבנרי. ערב טוב לך. חיוך של בחירות. מה שלומך? כן, אני מקווה שלא של הבחירות החמישיות, אני מקווה שבזה אנחנו סיימנו. ועוד מעט אנחנו נשמע, אבל תלוי. התכוונן. תלוי בכמה גורמים בגוש הימין שהתפורר לו, שמישהו דאג לפורר אותו. יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יריב לוין, ערב טוב. ערב טוב. ברוך הבא שוב לאולפנינו כאן בירושלים, בירתנו השלמה והנצחית, שלא כל המפלגות חושבות כך שהיא שלמה ונצחית. מה עושים עם הגוש הזה? תגיד לי, בנט, היום הייתה אצלי הילד שקד ברעון בבוקר, בתוכנית בוקר של ערוץ 20, והיא אומרת בצורה מפורשת, אני שואל אותה 6 או 7 פעמים, פעם אחר פעם, עם הגוש הזה שלכם, שכולל את סמוטריץ', מביא את ה-59, אולי 60, אולי 58, האם אתם מצטרפים? לא אומרים שום דבר. אני אגיד לך את זה בצורה הכי פשוטה. אני חושב שאת השאלה הזאת לא צריך לשאול אותי. את השאלה הזאת צריך לשאול כל אחד, וצריכה לשאול כל אחת שמסתכלים עלינו עכשיו. הרי זה מאוד פשוט. אם אתה ימין, אתה הולך לממשלת ימין. כל מי שימין אומר, אני הולך לממשלת ימין. אם יש מי שאומר, כמו גדעון סער, אני לא אלך לממשלת ימין בראשות נתניהו, או מי שאומר כמו נפתלי בנט, אני אעשה מה שטוב לי. יכול להיות שיהיה כאן, ובהחלט יכול להיות שיהיה גם עם מרב מיכאלי ועם מרץ ועם השותפים האחרים לממשלת שמאל. כל שהולך למקומות האלה הוא כל שהולך לממשלה שלא תהיה ממשלת ימין. תקשים, בנט זה ותקשים. פשוט, זה חד, אי אפשר לטשטש את זה, ואני מציע שאף אחד לא ירמה את עצמו. בנט ושקד מתעקשים שגדעון סער זה ימין. תראה, יש כאן הכרעה מאוד מאוד ברורה. הרי אין ממשלה לצד השני בלי לפיד כמפלגה הגדולה ביותר, ולפיד, אני חושב שכולנו כבר מבינים, פעם אחת הוא ויתר על ראשות ממשלה, הוא כבר אמר, אני לא אבטר לא על הובלה ולא על הנהגה, לא לבני גנץ ולא למישהו אחר, ולכן כל ממשלה שהוא יהיה חלק ממנה, הוא גם יהיה בראש ממשלה. זו ממשלה שמרב מיכאלי היא מרכיב הכרחי בה, למשל כשרת חינוך, עם כל המשמעויות שיש לדבר הזה. אני לא בטוח שהיינו רוצים שהחינוך שלנו יופקד בידי אדם שזו אמונתו וזו השקפת עולמו. ממשלה שלא יכולה לפעול בלי להישען, ולא יכולה אפילו לקום בלי להישען על הרשימה המשותפת, על איימן עודה, על אחמד טיבי ודומיהם. וכאשר אל מול זה יש אלטרנטיבה ברורה של להתלכד כגוש אחד, לעמוד מאחורי ראש הממשלה נתניהו ולהקים ממשלת ימין, אני חושב שמי שאומר לדבר הזה לא, לפחות גדעון סער אגב אומר את זה חד וחלק. חבר הכנסת לוין, אני רואה אותך אומר פעמיים, סליחה שקטעתי אותך, אני שומעת אותך אומר פעמיים את צמד המילים, את השם גדעון סער, אבל האסטרטגיה של הליכוד היא בעצם לתקוף את לפיד כדי להעלים קצת את גדעון סער. יכול להיות שזה כן עבד לכם, כי אנחנו רואים למעשה שגדעון סער לא כל כך מצליח להתרומם בסקרים, ומגיע בנט ודווקא הולך ומתחיל טיפה לשתות ממנו את המנדטים. אתה חושב שהאסטרטגיה הזאת תמשיך לעבוד לכם לטווח הארוך של השבועיים וחצי? אני יכול להגיד לך, את יודעת, יש המון אסטרטגיות וכל מיני דברים כאלה. אני מאמין קטן בכל זה, אני מוכרח להודות. בעיניי מה שבאמת חשוב, פשוט העובדות הפשוטות. ואני לא בעד להעלים אותן, אני בעד לשים אותן על השולחן במלוא העוצמה. ואני אומר לך בצורה ברורה מאוד. ראש הממשלה הבא יהיה אחד משניים, או בנימין נתניהו, או יאיר לפיד. גדעון סער עשה את הבחירה שלו, הוא אמר אני עם לפיד. מי שמצביע לגדעון סער, מצביע ללפיד, מצביע לממשלת שמאל. נפתלי בנט מסתיר מהציבור את הבחירה שלו.
אבל עצם העובדה שהוא לא אומר, אני אלך עם נתניהו, עצם העובדה שהוא חתם הסכם עודפים עם גדעון סער, את יודעת, הצבעה לבנט זה בסוף יכול להיות פעמיים כל השמאל. אבל שם מפלגתו זה ימינה. השם הזה הוא לא מחייב אותו, למרות הדברים שהוא אומר, ולמרות חוסר ההתחייבות שלו, השם לא מחייב אותו בסופו של דבר כן להיכנס לממשלת ימין? או שאתם אומרים, אי אפשר לסמוך עליו שזה את יקרה? את מציעה למישהו לסמוך על זה שבגלל שם של מפלגה היא תעשה דבר כזה או אחר? הרי יש מפלגות עם כל מיני שמות. הייתה גם מפלגת כחול לבן שרצתה לעקור 100,000 יהודים, המחנה הציוני, ואגב, גם מרץ שמתהדרת כמפלגת ישראל הדמוקרטית וכל מיני דברים כאלה, ובינה לבין דמוקרטיה אין דבר וחצי דבר. מרץ עוברת אחוז חסימה. ולכן אני אומר שוב, אי אפשר לברוח מזה, ולא צריך להסתיר את זה. ואני חושב שכל אחת ואחד צריכים להסתכל קודם כל פנימה אל עצמה, ולומר, רוצים ממשלת ימין, או רוצים למצוא את עצמנו בסוף עם יאיר לפיד? ומי שרוצה ממשלת ימין, יש לו רק דרך אחת להבטיח את זה, שבנימין נתניהו, הליכוד, יהיו חזקים, נהיה גדולים, נוכל גם להקים ממשלה, וגם להקים ממשלה יציבה. מרץ עוברת, סליחה, בועז, מרץ עוברת אחוז חסימה? אני לא יודע, וזה גם לא מעניין אותי. כי מה שמעניין... זה לא מעניין אותך, כי הם יכולים להיות חלק מאיזשהו גוש שיכול להיות בעייתי בעבורכם. אני אומר לך למה זה לא מעניין אותי. בגלל שאני לא עוסק במצביעי השמאל הרדיקלי שמצביעים למרץ. אני עוסק באנשים שלנו, באנשי ימין, אנשים שאוהבים את ארץ ישראל, אנשים שאוהבים את המורשת היהודית, את המסורת, אנשים שרוצים כאן מדינה יהודית, ישראל עוצמתית חזקה, ויש כאלה שמנסים להוליך אותם שולל, שמנסים להסתיר ולהתחבא ולנסות, איך אומרים, בתשטוש כזה, לשכנע אותם שזה לא נורא. אם הם הפעם לא יצביעו בעד הליכוד, או לא יצביעו בעד מפלגה שמתחייבת לשבת רק בממשלת ימין, זה הקהל שמעניין אותי, ומעניין אותי אגב פעמיים. פעם אחת בלשכנע אותו שצריך להצביע ליכוד, ופעם שנייה, ולא פחות חשוב, שיבואו להצביע. לא יכול להיות שאחוזי ההצבעה במאוזים של השמאל, גבוהים בעשרה, 15, לפעמים גם 20%. אולי זה הקמפיין הרדום גם, שלא משורר בליכוד. מאשר במרכזים ובאזורים שבהם הימין הוא הרבה יותר חזק. לא יכול להיות שבבת ים יהיו אחוזי הצבעה נמוכים ב-20% מאשר במודיעין או בגבעתיים או במקומות אחרים. אני חושב שהדבר הזה חייב להשתנות, תגיד, זה תלוי בכל אחת ואחד. תגיד, יריב, אתה מדבר על בנט, אתה מדבר בעיקר על לפיד כאן בכל האפשרות של החיבור ביניהם, הרי זה מובן שהם חייבים חיבור ביניהם. אתה לא חושש מיהדות התורה, אתה שומע את גפני, אתה שומע את כל הדיבורים, אתה מכיר אותם היטב, את המפלגות החרדיות, ש"ס, ברור שאין מה לחשוש, כל הקמפיין שלהם זה נתניהו. אתה לא חושש שיהדות התורה תעשה לכם ויברח ותתחבר אליהם? אני חושב שהמרחק בין האג'נדות של לפיד וליברמן לבין האג'נדות של יהדות התורה הוא כל כך גדול, שבסופו של דבר גם ביהדות התורה מבינים שאם הם יעשו מהלך כזה, המהלך הזה יעלה להם במחיר כבד מאוד, ובסופו של עניין הם יעבדו גם חלקים משמעותיים בציבור שלהם שדוחה את הדבר כזה על הסף, וגם בסופו של דבר יפגעו בעקרונות בדברים החשובים להם ביותר. אני חושב שהשותפות שלנו עם ש"ס ויהדות התורה היא שותפות איתנה, היא הוכיחה את עצמה, אני מאמין בה, ואני מאמין להם כשהם אומרים אנחנו נלך לממשלת ימין. באותה מידה שאני מאמין למי שאומר לא אלך לממשלת ימין בראשות נתניהו, או למי שאומר הכל פתוח, כלומר לפיד הוא אופציה חדה וברורה. לא, אין ספק. ברגע שבא נפתלי בנט ואומר, אני יכול ללכת עם יאיר לפיד, המשמעות היא שאתה שם את הכל על קרן עצמי, זה פשוט וקל. הצבעת ימינה, קיבלת שמאלה על מלא. תראה, שלוש מערכות בחירות בשמאל, היה ממש קמפיין על כתבי האישום של נתניהו, הגענו לבחירות הרביעיות, פתאום פחות מדברים כתבי אישום, מה קרה, לא מביא להם מנדטים? לדעתי זה הרבה יותר מזה. אני חושב שככל שהתהליך המשפטי השערורייתי הזה מתקדם, רואים עד כמה אין בדבר הזה כלום, רואים עד כמה התהליך הוא פסול מיסודו, עד כמה כתבי האישום האלה מקומם, בוודאי לא בעולם הפלילי, בקושי בעולם האתי, ולכן הניסיון הזה לצייר את ראש הממשלה כאילו הוא משעבד את המדינה לכל מיני, אני חושב שדבר הזה כל כך מגוחך, כל כך לא רציני, שאפילו מפלגות השמאל הבינו שהוא לא תורם להן שום דבר. מעניין. אנחנו רואים את בג"ץ הגיור הרפורמי,
שזה עוד חלק ממהלך שאתה מדבר עליו לא מעט, לאן חותרת המערכת המשפטית. אבל פעם אחר פעם, תחת ממשלת ימין, אמנם עכשיו פריטטית, אבל זה שנים רבות שהופכים בנו וחופרים בנו, וזה לא נגמר. חד משמעית, אפילו מחמיר, בוא לא נעשה לעצמנו הנחות, אני חושב שכשצריך לומר גם דברי ביקורת והם דברים אמיתיים, תראה, כשאני נבחרתי לכנסת בפעם הראשונה לפני 12 שנה, בנאום הבכורה שלי במליאה דיברתי על הצורך לעשות שינוי יסודי במערכת המשפט. ואז ניגש אליי אחד מוותיקי הכתבים דאז בכנסת ואמר לי, תשמע, אני אכתוב על מה שאמרת, כי אף פעם לא נשמעו כאן דברים כאלה, אבל אני רוצה להציע לך משהו, תמצא נושא אחר להתעסק בו, זה לא מעניין אף אחד, ואם תעסוק בזה לא תוכל להיבחר. את זה אמר לך כתב? זה היה, זה היה אז נכון. אני חושב שעשינו כברת דרך עצומה. אלי מוען, בהבנה, לא הבינו שזה מה שקורה אולי. כן, עשינו כברת דרך עצומה, בהבנה של החשיבות של העניין, בתמיכה הציבורית, בצורך לבצע שינויים יסודיים במערכת המשפט, לא הצלחנו, ואני אומר את זה בצורה חדה וברורה, לתרגם את ההבנה ואת התמיכה הזו ל-61 מנדטים יציבים בכנסת בעד רפורמות יסודיות במערכת המשפט. אני חושב שהקרקע לעניין הזה בשלה, וגם כאן צריך לומר באופן ברור, כאשר אתה נותן קול לצורך העניין, לגדעון סער, לתקווה חדשה, אתה מצביע בעד בני בגין, האיש שחסם ומנע פעם אחר פעם כל שינוי במערכות האלה. כאשר אתה מצביע לימינה ולנפתלי בנט, לצערי הרב, אתה מצביע בסופו של דבר, בהסכם עודפים, הקול שלך יכול ללכת לגדעון סער, ואחר כך גם לממשלה בראשות לפיד, שבוודאי לא תעשה כלום בנושאים האלה. אני חושב שיש לנו הזדמנות היסטורית, אסור להחמיץ אותה, חייבים לעשות על תיקון עמוק ויסודי. אגב, כל ההצעות נמצאות מוכנות, הגשתי אותן כבר לפני שנים ארוכות. אגב, שמחתי לראות שמפלגת הציונות הדתית נמצא בסך הכל את רוב ההצעות האלה כמעט כלשונן, ואני מברך על זה ככל שהמעגל הזה מתרחב. השאלה אם יהיו לזה אצבעות, כי אתה יודע, אם אתם תצטרכו את נפתלי בנט בסופו של דבר, אני שואל היום את שקד בנושא המשפטי, אני אומר לה על מנדלבליט. כי קודם שמעתי את חבר הכנסת אריאל קלנר שאומר שהוא היה צריך לסיים את תפקידו, עבר על חוקי יסוד. היא אומרת לי, אני לא יודעת על איזה חוקי יסוד הוא עבר, איפה יש כאן בעיה. אתם תצטרכו אותם בסופו של דבר בשביל העגלה הזאת הימנית, אם לא תביאו לבד את 61, וזה מאוד קשה. אתה יודע, כשמשרד המשפטים מוחזק בידי ימינה במשך 4 שנים, שמענו כל בוקר על מהפכות ורפורמות, וכבר הבטיחו לנו שכל הבעיות נפטרו, והנה מונו שופטים חדשים לבית המשפט העליון. אני אמרתי לכל אורך התקופה ההיא, שאנחנו אפילו לא קרובים לשינוי, להפך המצב הולך ונהיה יותר גרוע. אגיד לכם יותר מזה, מי שמשלה את עצמו שמינוי כזה או אחר, או אדם כזה או אחר, טוב ככל שיהיה, יכול לשנות את המערכת הזו, הוא טועה לחלוטין. המערכת הזו חייבת תיקון יסודי. אתן דוגמה, כל עוד זו שיטת בחירת השופטים, שהשופטים מהווים רוב בוועדה לבחירת שופטים ביחד עם הנציגים של לשכת עורכי הדין, שהדיונים הם בחדרי חדרים, בלי פרוטוקול, במין שיטת חבר מביא חבר, אין שום סיכוי לעשות שינוי יסודי במערכת הזו. לכן, למשל, אנחנו, אני, הליכוד, מציעים לעשות שינוי יסודי בכל העניין הזה. לאמת שיטה דומה למה שקיימת בארצות הברית. להעביר את הבחירה כפי שקיימת בכל דמוקרטיה מתוקנת, למקום שבו השופטים אינם מעורבים, אין להם השפעה, זה גם הבסיס של עקרון הפרדת הרשויות, לעשות שינויים יסודיים, החל מנושא זכות העמידה, והחל בהמשך במערך הייעוץ המשפטי לממשלה, וכאשר נעשה את השינויים היסודיים האלה, נוכל להביא למערכת הזו, אגב, אנשים שלא כולם בדעתנו, אבל הם מייצגים קשת רחבה של עמדות, של רקע, פלורליזם רחב, ובעיקר דבר אחד, הם יהיו אנשים שמבינים שיש למערכת המשפט תפקיד חשוב, מרכזי, חיוני, אבל התפקיד שלה הוא בשום אופן לא לבוא במקום הכנסת, במקום הממשלה. אתה שואב השראה, אני רואה מהרבה שיטות בארצות הברית, אולי הגיע הזמן שבכל זאת נאמץ בישראל כאן את שיטת הבחירות בארצות הברית, אולי באיזשהו פורמט חלקי, זה יכול לקרות דבר כזה? יום אחד, ואז אולי לא נתגלגל לעוד בחירות ועוד בחירות, אני בטוחה שגם אתה מותש כבר מכל הקמפיינים האלה. ואגב, בתווך עומד גם, תסכים איתי, גם בני גנץ, שעוד יכול להיות גם ראש ממשלה פה בטעות, לא? מבחינת ניואנסים משפטיים, אתה מכיר יותר טוב מכולנו. הכל יכול להיות, ואני בטח לא נהנה מהמצב הבאמת בלתי נסבל הזה, של כל כך הרבה מערכות בחירות.
ואת יודעת, גם אנשים יש להם לפחות תקווה, אומרים, מגיע יום הבחירות, הבחירות מסתיימות זה מאחורינו, הם מרגישים שכבר צריך להסתכלים את המנהיג הבחירות. אצלית שהבחירות מסתיימות, ובהנחה שהן מסתיימות בצורה אפילו טובה, רק מתחיל המסע ומתן על הרכבת ממשלה. זה הבחירות הבאות. שאפילו את התקווה הזאת... את מנדלבליט תפטרו? אבל אני אגיד לכם משהו ברצינות. אני חושב שהרעיון הזה ללכת לשיטת בחירה אזורית, הוא הרעיון הכי מסוכן שיש. מדוע? את יודעת למה? מסיבה אחת. כי מי בסוף יקבע את חלוקת האזורים? הרי מה יגידו לנו? שאת חלוקת האזורים יקבע בית המשפט. אני לא מדברת על האזורים, אני אחדד את השאלה. אני מדברת על המפלגות, שלא יהיה ניבוי מפלגות. על זה אני שואלת. אם אנחנו נהיה שם, כן. ברור לך לגמרי שאין טעם ללכת לבחירות, יהנדסו כבר את כן. התוצאות מראש. לעומת זאת, בעניין האזורים. ריבוי המפלגות, כן. אני מסכים לחלוטין. אני חושב שמה שקורה פה הוא היום ונורא. זה סחטנות של מפלגות קטנות. זה לא רק סחטנות. תראי, כשאני לאורך שנים ארוכות הייתי גם יושב ראש קואליציה וגם השר המקשר בין הממשלה לכנסת, ועסקתי לא רק בהקמת הממשלות, אלא אחר כך בתחזוקה השוטפת שלהם. ואני זוכר בממשלה הקודמת, למשל, לכאורה, הממשלה שקמה ב-2015, היא לכאורה הייתה ממשלה הומוגנית, ובאמת לא היו שם פערים אמיתיים, ועדיין היו משברים כמעט כל שני וחמישי. ומה שקרה היה, הייתה הסיעה של משה כחלון, והייתה אז ישראל ביתנו, והייתה מה שהיה אז הבית היהודי, שהייתה מורכבת משתי מפלגות, ויהדות התורה שבעצם מורכבת משתי מפלגות, ושס כמובן, היינו במשברים קרויים, ואז אני זוכר שניגשתי לראשי המפלגות, ואמרתי להם, אולי מספיק עם זה, בואו, באמת, הרי המשברים האלה הם מלאכותיים, וכל אחד מהם, אגב, בנפרד, הודה בפניי, אמר לי, תראה, המשברים הם באמת הרבה פעמים מלאכותיים, אבל אין לי ברירה, אני מוכרח שידעו שעשינו משהו, מוכרח שידעו שעשינו משהו. רגע, עוד משפט אחד, עוד משפט אחד, אבל אנחנו אחראים, כל אחד אמר לי בנפרד, אני עושה משבר, רק פעם בחודשיים אמרתי, זה נכון, אבל יש לי שבעה כמוך, כך שיש לי... אבל אני אענה תשובה במה שאתה אומר, אני מבין שגם כאן בגץ יכול להחליט שזה לא מתאים לו, שכל אחד יכול להיבחר. תראו, אני רק רוצה לשאול לך ממש לסיום. אבל אני חושב, וזו באמת נקודה נכונה, קשה מאוד לעבוד ככה, גם לא נכון לעבוד ככה. אומר, מי שרוצה שבנימין נתניהו יהיה ראש ממשלה, שיצביע לבנימין נתניהו, לא לכל מיני כאלה שאחר כך... יריב, מילה לסיום, מילה לסיום. מנדלבליט, פיתוריו, זה דבר שעומד על הפרק, אם תהיה כאן ממשלת ימין מלא על מלא? תראה, אני אגיד לך בצורה גלויה, אני לא חושב שזה יפתור איזושהי בעיה, ואני גם חושב שבמצב החוקי הקיים זה לא מעשי ולא ייתן פתרון, ואני לא בעד למכור אשליות ולצאת בכל מיני הצהרות לא רציניות. אני כן חושב שמה שמאוד מעשי הוא לשנות לחלוטין את כל העולם הזה שנקרא הייעוץ המשפטי לממשלה. החל מזה שזה יהיה ייעוץ ולא משהו מחייב, דרך הסדרה של הבחירה באופן כזה שהממשלה תקבע ולא תהיה כבולה למומדים שמביאה ועדה בראשות שופט בדימוס של בית משפט עליון, וכמובן עד הסדרת הליך שבו היועץ המשפטי, כמו שקיים בכל מקום, זו כן. משרה שמחייבת אמון, ובמקום שהאמון איננו, או במקום שבה הממשלה חדשה, יש לה יכולת גם להביא איתה את הייעוץ המשפטי שיעבוד איתה, ולא כפי שקורה לצערי לעתים נגדה. חבר הכנסת יריב לוין, יושב ראש הכנסת, תמיד נעים לשמוע. תודה רבה. תודה רבה. הפסקונת קצרה, ואנחנו מיד חוזרים כאן לסיפור המרכזי. חזרתם אלינו, הסיפור המרכזי, ממשיכים בפוליטיקה גם הפעם, ערב טוב, אפרת פינקל, הלל ביטון רוזן. שלום, שלום. שלומכם? בסדר, בואו. שבועיים וחצי לפני בחירות, זה לכתבים פוליטיים. עולה, אה? כיף. איזה כיף, אחלה. אפרת, ברשותך, מה קורה שם? תקווה חדשה, גדעון סער, דילים לכאורה. קמפיין מוזר, מה, תספרי לנו את הסיפור שלך. אכן, דניאל, השבוע מפלגת תקווה חדשה עולה בקמפיין, בו היא מפרסמת שכל מי שיתרום למפלגה יקבל במתנה בחינם את הספר של גדעון סער, שיחות על הדרך. הדבר הזה הוא לכאורה אסור על פי סעיף 8 לחוק הבחירות דרכי תעמולה, שאוסר בעצם על מפלגה לחלק מתנות. עד כה לא קיבלנו שום ועדת הבחירות. מתעלמת לא, מזה לחלוטין. מתעלמת לחלוטין. עכשיו, הסיבה היא שאף אחת מן המפלגות לא הגישה עתירה על הדבר הזה.
עכשיו, זה איך אתה מסבירה, אם היה קורה נגיד לליכוד, אני מניחה שהיו מגישים לגדעון סער? דרך אגב, גם בלי הפירות, ועדת הפירות שמתגלה לה משהו, היא צריכה לפסול. היא עשתה את זה בעבר. איך קורה כזה דבר? זה אכן צעד מאוד תמוה. אגב, המפלגות האויבות, מה שנקרא, של תקווה חדשה, מה הסיבה שהן לא מגישות עתירה לפסול את הדבר הזה? אכן מאוד תמוה, וסביר מאוד להניח שאם אכן היה מדובר במפלגה אחרת, אולי שהיו חשים ממנה מאוימים יותר, היו פועלים בצורה אחרת. אגב, הדבר הזה... כן, אולי זה מגיע דווקא ממקום אחר. יכול להיות שהפרסום הזה היה איזשהו פרסום קטן, או שמדובר כחלק ממשהו גדול בקמפיין? מדובר בפרסום רשמי לחלוטין, שעלה בעמוד של המפלגה, והופיע בקידום ממומן בפייסבוק, והיה כתוב שחור על גבי לבן, או כחול על גבי לבן בצבעי פייסבוק, ממומן על ידי מפלגת תקווה חדשה. אני רק רוצה להגיד, אם נלך טיפה אחורה, למשל, בשנת 2015, יש כמה דוגמאות לדבר הזה. בשנת 2015, מפלגת ש"ס חילקה קמאות שהיה רשום עליהם מי שמצביע למפלגה ייכנס ישירות לגן עדן. אז מפלגת הבית היהודי הגישה עתירה לוועדת הבחירות, וועדת הבחירות אכן פסלה את הצעד הזה ואמרה שחלוקת הקמאות אסורה, מה שהופך את העניין של ההתעלמות של ועדת הבחירות והמפלגות האחרות מהקמפיין הלכאורה לא חוקי הזה של סער למאוד מאוד תמוהה. גן עדן, ספר, מה היית מעדיף, בועז? גן עדן? איזה? גן עדן אפשר לקרוא הרבה ספרים. אפרת פינקל, תודה רבה לך. תודה לכם. בהחלט מעניין, והיה גם את הסיפור עם מפלגת העבודה, עכשיו עם החיילים, הלל ביטון רוזן. מה קורה? ברוך השם, הכל בסדר. כולכם מחייכים היום, הכל בסדר. חיים את החלום. סטלבט, יאללה, בוא נערוז, נלך הביתה. כן. זה מה שיש כמה שרוצים, שנלך הביתה, כל העם היהודי. מה קורה בליכוד? אז היום אנחנו מקיימים מספר שיחות רקע, שחלקן היו אפילו דרמטיות. כמובן, השיחות הן לא ליחוס, אבל האווירה בליכוד היא אווירה שלא הייתה בשלושת מערכות הבחירות הקודמות. את זה אנחנו יכולים להגיד בוודאות. באחת מהשיחות עם שר, בכיר מהליכוד, אמר לנו את הדברים הבאים. בבלגן הפוליטי שנוצר, אני לא בטוח כמה זה רע שנשב שנה באופוזיציה, רק ככה אולי תקום לאחר מכן ממשלת ימין על מלא. הדבר הזה הוא בהחלט עניין דרמטי. עד כה אני לא שמעתי בכירים מהליכוד מתבטאים ברמה הזאת. עוד אמירה נוספת משר אחר. ההחלטה של נתניהו להדיר כמעט את כל חברי הרשימה תמוהה, בניגוד למפלגות אחרות, לנו יש רשימה איכותית להציע, ובעיקר ניסיון פוליטי שזקוקים לו, בוודאי בשיא מערכת בחירות כל כך גורלית. הדברים הללו מגבשים איזושהי תמונה שמראה מחד, איך הגדיר את זה אחד מהבכירים בליכוד? יש תחושה של עריות משתזפות בשמש ומחכות שאיזה זברה תעבור בכדי לטרוף אותה. כאילו כאן בליכוד מחכים לשבוע האחרון בכדי להאיץ את הקמפיין. אגב, עכשיו כנס על פי התו הירוק בפתח תקווה שמתקיים. והדבר האחרון בו שחשוב לדבר עליו זה מה אומר לנו בכיר בליכוד על מה שקורה בקרב הקמפיין ביהודה ושומרון. בקמפיינים הקודמים הליכוד ריכז שם מאמץ גדול מאוד. אבל היום, שימו לב, פרט שאנחנו חושפים כעת, 30,000 שח. זה התקציב שמפלגת הליכוד, זה כלום, השקיע בקמפיין ביהודה ושומרון. יש ביהודה ושומרון, יש 20 מועצות. לא צריך להשקיע עכשיו בשומרון. בנט לא תוקף. אין ריבונות, מי מדבר על זה? לא צריך להשקיע. בועז, רגע, רק שנייה, לקח לי סוף הדיווח. 20 מועצות אזוריות, זה 1,000 שח כמעט עבור מועצה, כ-50 שקלים לכל יישוב. אז זה רק באמת מעיד שיש כאן איזשהו משולש, אנחנו לא ניקח מסמוטריץ' והחרדים לא ייקחו מסמוטריץ' ו... דיברת על הרעיות גדולים וזה, אז הנה נכנס לנו עוד אריה כאן. איתמר בן גביר. שלום, שלום. מה קורה? אתה עדיין אריה? שבועיים וחצי לפני הבחירות? אני רואה קשה לכולם להחזיק את הקמפיין הזה. מה זה אריה? בבגץ היתדות כבר בונים שם, בודקים, השופטים, מה הולך לקרות? תגיד, אתה באמת מפחיד אותם את שופטי בגץ? עזוב שופטי בגץ, אתה רואה את מה שקורה. לא, שאלתי אם אתה מפחיד אותם, לא עזוב. אני אומר לך דבר פשוט. הם צריכים לחשוש? נשאל את זה ככה. הם לא צריכים לחשוש, הם יודעים מה האג'נדה שלי, הם יודעים מה אני חושב. אז הם צריכים לברוח. הם צריכים לאהוב את זה, כי בסוף, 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 איך אמרתי לשופט פוגלמן בוועדת הבחירות, אני מגן החוק, אני מרים את החוק מהרצפה, ואני הופך את החוק למה שהוא באמת צריך להיות. ואגב, אם מדברים על פחד, זה באמת, אתה רואה את יאיר לפיד, את כל הציוצים שלו נגדי, את כל הקמפיין של השמאלנים, אגב, היום יש מפלגות, צערים, מפלגות חרדיות, שתוקפות ומוציאות סרט, כולם בפאניקה, כולם חבר'ה, תירגעו, תירגעו, אם אנחנו נהיה שם, בזכות זה ביבי יכול להיות ראש ממשלה, וגפני יכול להיות יושב ראש ועדת כספים, וליצמן יכול להיות ממשלת ימין, אתם צריכים להירגע. דניאלה, את יודעת, אני מסתכל עליו מה, אני חייב להגיד לך. אתה יודע מה אני רואה? הוא מתראיין אצלי כל הזמן, כי כל הזמן יש בחירות. כן. וכל בחירות עד היום, תקן אותי אם אני טועה, תמר, אני מסתכל על הפרצוף שלך, תמיד היית לחוץ, ואתה משדר רוגע.
אוקיי. אתה נכנס פנימה? אתה יודע, הנבואה אתם יודעים למי ניתנה, אבל אני כן... למנדלבליט. אבל אני כן מרגיש מצוין. אני מרגישה שאתה מאוד שזוף מהפעם האחרונה שראיתי אותך, אם זה בעקבות הרבה עבודת שטח, כאילו זה לא מהכל רוצה. סיורים בדרום. וואו, רואים. בטירוף, ואני אומר, איזה אהבה. כן, ממש, מלפני שבוע איזה שיזוף. איזה אהבה. איזה אהבה, אנחנו אחד אחרי השני, אחד אחרי השני. אגב, סיפורים... עם אהבה לא נכנסים לכנסת. אז לא, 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 סיפורים מסמרי שיער. בעל שתוקפים את אשתו, מטרידים אותה, והוא בא להגן עליה, ומרביצים לו. כל מיני סיפורים, ואין משטרה. משטרה לא קיימת שם. חבר'ה, אנחנו היום, אנחנו יודעים מה היה עם החייל. איזה תעוזה, איזה תעוזה, לקחת נשק מחייל, לחטוף לו נשק. נו, אנחנו חיים במציאות... שנייה. אתה תשמע, אתה תרצה לשמוע את זה, תן לי. רק רגע אני אסיים. אנחנו חיים במציאות שאני מקווה שתוך שבועיים וחצי, שלושה, אנחנו מסיימים אותה. עם ממשלת ימין ימין, אלה יהיו התנאים. אין פרוטקשן בנגב, אין יותר דלת מסתובבת, ואין יותר לא לתת גב לחיילים שלנו, לחיילים המתוקים שלנו. כן. תודה רבה. דיברנו על בתי משפט, דיברנו על אהבה, אני מחברת לכם את זה ביחד. בית משפט המחוזי בירושלים החליט היום שמערת המכפלה תונגש, שזו הצלחה של שניכם, מאבק משותף של שניכם, בועז גולן, וביחד איתך, איתמר בן גביר, נכון, עשיתם הרבה רעש, הרבה מלגן על העניין הזה. סחתן? בועז? רגע, בועז ראשון, נכון? בועז, מה? וואו. שפו, תיישר את הכתר. זה כתר, אנחנו כתר. זה כבר היה מראש שלנו, לקחו לנו, אנחנו פשוט החזרנו. עבדנו להחזיר. די להצטנע. קודם כל, בועז גולן, היהודי הזה שנמצא כבר. כבר אמרתי שאני מצביע לכם, מה אתה שופר? לא בגלל זה, כבר אמרת שאתה הצבעת עליו, אני לא צריך להתחלף אליך, שאתה תצביע לנו. אתה צריך לשמר אותו עכשיו. בועז גולן, היהודי הזה, וגם צריך לתת קרדיט לבצלמו, אבל בועז גולן, היהודי הזה שהוביל, אגב, הוא לא הוביל רק את הנושא הזה, כל כך הרבה נושאים ומיזמים שיש להם מטרה אחת, מקום אחד בלב. למען החיילים, למען המדינה, למען הארץ הזאת. אגב, זה בושה של ממשלת ישראל. בושה של ממשלת ישראל שבמשך כל כך הרבה שנים, הוא ואני ובצלמות צריכים לנהל מאבק על מה? על מעלון? על מעלון במערת המכפלה? זה לא נורמלי. ואני שוב אומר, אני... קטי שטרית התערפה לזה לא מזמן. כן, כן, והיו חברי כנסת של הליכוד שתמכו ועזרו. אבל לקראת הבחירות התחילו לתמוך ולעזור, נכון? לפני זה הייתם קצת לבד. תראי, נכון? צודקת? צודקת, ולא רק בנושאים האלה, לצערי גם בהרבה נושאים אחרים שאנחנו מדברים, ואז כולם פתאום נזכרים, אבל את יודעת מה, אני אומר לך שוב, וגם לך, בועז, ממשלת 61 לטעמי, 62, 63, ממשלת ימין, יכולה לשים קץ לכל הדברים האלה. טוב, מה שעובר אליך, כי גם יש לך כפתורים שחורים, וזה, אני נבדוק את זה. וואי, איזה יריגה לפרט. לא, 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 אני מנסה, אני אומר לכם, אני לא אומר את זה בשביל לצחוק. עובדים איתו, מישהו עובד איתו. צודק, צודק, נכון. יפה, מתאום יש כסף. רואים כניסה, רואים זה, מישהו עובד איתו. אני רוצה ללמוד, זה טוב. אבל בסדר, טוב. תשמע, אני רוצה באמת לשאול אותך, אנחנו רואים את המפלגות. זה מזל ששני אלה לא בשירות הביטחון הכללי, למה הם היו מפענחים ישר את כל הפשע, זאת יודעת איפה הייתי, זה יודע אם... דניאל לבד, אתה לא צריך אותי, תאמין לי. אני רוצה לשאול אותך, באמת, החרדים לפחות לא מתרגשים, או מתרגשים מאוד. מתרגשים מאוד מהמהלך הזה שלכם, ואתה יודע שאני חי בקבוצות חרדיות, ואני רואה מה קורה, ויש קולות לא מעטים לכיוון שלכם, זה מה שגורם להם לדבר על פסקת ההתגברות, או... אולי אתה חושש שהם יעשו מעשה ובסוף לא ייכנסו גם לממשלה כזאת? אין להם ברירות, אבל זה גורם להם, אתה יודע, הכניסה שלנו ובעזרת... מה, אתה יותר חזק אצל החרדים מאשר המפלגות החרדיות? אני אגיד לך סיפור, שבשנתיים האחרונות אתה יודע את זה טוב, וגם הלל יודע את זה, בשתיים בלילה, ב-12 בלילה מהירים אותי, כאן ילד חרדי שזרקו עליו דלי, וכאן נער חרדי בעל צרכים מיוחדים שהתעללו בו, וכאן עוד איזה ילדה שעשו לה מעשים שלא יעשו, ואני שם. וכשאני אומר להרבה מאוד פעמים לאותם חרדים שאני רץ בשבילם, בהרבה מאוד מקרים חינם אין כסף, אני אומר להם, חבר'ה, יש לכם גם פוליטיקאים, בוא נפעיל אותם. אומרים לי, ברגע האמת, בן גביר. אז הם יודעים את זה, הציבור יודע את זה, אני לא עושה קמפיין, אנחנו לא עושים קמפיין בתוך הציבור החרדי, מי שרוצה שם להצביע לשעס ולאגודת ישראל, שיצביע, זה בסדר גמור, אבל יש הרבה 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 אהדה,
אבל שוב, אתה יודע, זה לתרגם את האהדה הזאת, המשימה שלנו בשבועיים וחצי, שלושה שבועות. אתה מסתובב הרי, בני ברק, בתרעלי, כל מיני מקומות. זה לתרגם, זה לקחת... אתה מקבל צ'ונדם או שעכשיו... זה לקחת צ'ונדם, אבל יש לנו... אתה מדבר על הקמפיין. האימוג'י של היטלר עושה לב, עדיין נמצא אצלי בראש, דיברתי עליו גם בתוכנית שלי. אין ספק שניצחת בזה שקבעת סדר יום, וכולנו דיברנו על זה. אתה באמת מרגיש שזה היה נחוץ? לא, זה לא היה נחוץ, וזה הייתה טעות, אבל... תראי איך הפכו את היוצרות, תראי מה קרה כאן, הרי מה זה בא הסרטון הזה להגיד? שיש לך בכנסת ישראל... אתה לא ראית את הסרטון הזה לפני שהוא יצא? אני ראיתי ולא יעזור לי... איך אישרת כזה? לא יעזור לי אם אני אלך שהתלבטתי והיו לי כאבי בטן כמה ימים על הדבר הזה, אבל בסוף אמרתי כן וזה טעות שלי, אבל... וכאן האבל הגדול. תראי איך הפכו את היוצרות. הרי מה עשינו בסרטון הזה? באנו להגיד, תראו מי יש בכנסת ישראל. זה לא רק אחת שהיא מדברת על שתי דקות הנפלאות בחיים שלה, שזה דקות הצפירה. זה לא אחת שרק מדברת על חיי המין של ניצולות השואה, אלא זו אחת שאמרה כבל עם ועולם שצריך להשמיד, שבסרט אפוקליפטי צריך להשמיד את זיכרון יעקב. והיא מהירה להגיד, לא רק לא להשמיד להרוג, אלא לשלוח את כל היהודים לארצות הברית. אבל בגץ אומר שזה בסדר, מה אתה רוצה? רועז, אתה יודע, אני אמרתי לשופטי בגץ, אגב, הדיון היה טוב, כי פתאום הם התחילו לשאול אותה שאלות, ופתאום הם קלטו, הנשיאה חיות שם, והיא לא הבינה את הטענות שלי. אני צריך להגיד לגברת, רגע, מה הולך כאן? את אמרת את זה, הרי את לא מכחישה את זה. איך את יכולה להגיד את זה? ואני אומר לכם... קצת מותר, נכון? כי קצת מותר. אם זה היה מישהו מעוצמה יהודית, חס ושלום, חס ושלום. מה זאת אומרת אם זה היה? שהיה מישהו... לא, מה, בן ארי אמר משהו... לא, היה פחות מזה, הרבה פחות. מה, זה פרומיל. לא אמר גם. פרומיל לא אמרו, לא אמרו. מסתבר שהוא אמר גם. כן, אבל... אתה מבין שאם זה היה מישהו מהימין שאומר את זה, לא היו רק פוסלים אותו. באים אליו משטרה באמצע הלילה. לא בא לכם לקום במערכת המשפטית? אני לא נוקם. למה לא? אני שואל ברצינות. אני נוקם, אני בא לי לשנות. אני מקום חיילי בא לי לנקום. לא, לא, לא. דופקו אותי, דופק אותם חזרה. קודם כל, אותי אישית, לא רק שלא דפקו, נתנו לי 46 זיכויים, תגיד להם, תשמע. הגיע לך, לא עשו לך טובה. נכון, והביאו לי גם 250,000 שקל מהמשטרה פיצויים. אתה רואה, זה לא נותנים אותה נסתם. אז אני לא נוקם בהם, אבל אני כן עושה דבר אחד, אני רוצה לשנות, כי צריך לשנות, כי חייבת להיות רפורמה בעולם המשפט. אני מציע לך להישאר איתנו כאן. דרך אגב, במסגרת השינוי שאתה עובר, גם הגעת מאוד מוקדם לאולפן. משהו פה שווה בירור. הוא לא מסוגל. אתה תגיד לנו אחר כך, אחר כך תגיד לנו מי החברה הזאת. הוא החמיא לך, הוא החמיא לי, הקיצות שלו. הוא החמיא לך, כל איך אתה מסתכל. אחר כך תגיד לי זה, אבל תשמע על מה אני רוצה להשאיר אותך כאן. אולי אתה יכול לייצג, לפני שאתה נהיה ממש חבר כנסת, כי זה כבר בפתח, כן. אלחנן גרונר, הקול היהודי, מצטרף אלינו. ערב טוב. ערב טוב, מה נשמע? בסדר, אתה תספר לנו מה נשמע, כי בתחנת המשטרה אוהבים לחקור עיתונאים בלי אישור ובלי רשות, וזה למה? כי יש לך פאות? נזכיר, עיתונאי, הכל היהודים, מחזיק בתעודת עיתונאי, למי שלא מבין, כן. כן, כן, מקשיבים. כן, אתמול בבוקר הגעתי לחקירה, אליה הוזמנתי בתחנת מעלה אדומים, תחנת המשטרה שם, ולמרבה הפלא חוקרים אותי על ציוץ בטוויטר, שנכתב יום אחרי הרצח של אהוביה סנדק, ובו כתבתי, שמתי סרטון של חוקר מימר שי שמגיע לזירה של האירוע, ומחייך, מישהו אומר לו, מה אתה, מה באת לעשות, אך פה רצח, והוא מחייך לו, כשכל אדם שמה של האנשים רותח, וכתבתי אלה הפנים של ימר שי, החוקר זה וזה, מגיע לזירת הרצח ומחייך. וטוענים שלפתע שיש צו איסור פרסום, אז זה הפרת הוראה חוקית. רק מה הבעיה? שצו איסור הפרסום יצא 5 ימים אחרי הציוץ. כלומר, הציוץ אין בו שום בעיה, הצו יצא אחרי. לא רק זה, כל הסאגה הזאת התבררה כבר כי חסמו לי את הטוויטר לפני חודש, וארגון העיתונאים יצא נגד זה, ומסתבר שזו פנייה של הפרקליטות, וכל הצו הזה בכלל לא פורסם גם לעיתונאים. זאת אומרת, הכל פה כאילו חטא על פשע, הפשע הכי גדול בסיפור הזה, הוא שמסתבר שלא היה להם שום אישור לחקור אותי, חייבים יש נועל מיוחד לחקירת עיתונאים, אני עיתונאי נושא תעודת לעם, ולא קיבלו את האישור, לא מהפרקליטות, ואני מניח שגם לא בתוך המשטרה. אני אגיד לך, אלחנן, החטא המרכזי שלך שלא התקנת אותי, שיש לך כזה סרטון, הייתי מפרסם יחד איתך, ואני לא בטוח שהחקירה הייתה נראית אותו דבר, לי אין פאות, אתה יודע, אבל אני רוצה לספר לך, אנחנו מקבלים תגובות ככה, שתי תגובות שאני אקריא לך. אחת ממשרד המשפטים בלשכת המשנה לתפקידים מיוחדים, לא התקבלה כל בקשה לאשר חקירה. עם זאת, אין בכך בהכרח לומר שהיה צורך לבקש אישור כאמור. אנחנו יודעים שצריך, אבל זה מוציאים את עצמם ככה בסדר, מה שנקרא, והמשטרה, שים לב מה אומרת, הנושא ייבדק, יופקו הלקחים הנדרשים ויחודדו ההנחיות בדבר חקירת עיתונאים. ויושב כאן עורך דין איתמר בן גביר, הייתי עושה שידוך, ויש פה תביעה.
כן. אז אני חייב להגיד לך שכבר התייעצתי עם עורך דין, גם איתמר גם התכתבתי היום, אבל הוא קצת עסוק בבחירות, ואנחנו בהחלט זה גם תביעה בעזרת השם שאני אגיש, וגם תלונה. רק תגיד לנו, מה שאלו אותך בחקירה? הכל מתברר פה עם ארגון חוננו. רק מה שאלו אותך בחקירה, אלחנן, מאוד מעניין אותנו. אז זהו, שאלו אותי שאלות מאוד מעניינות. אם הייתי מעורב באירוע של אהוביה סנדק, האם אני כתב באתר הקול היהודי שזה הנקודה הכי ברורה? זאת אומרת, הם רצו להעביר פה איזשהו מסר בעקבות התחקירים שאגב ישבתי פה אצלך בתוכנית הזאת, אם אתה זוכר, עם הראל, וחשפתי את הנתונים על ימר שי, וכנראה זה יצבן כמה אנשים. אז אני רוצה לבשר להם שחקירות כאלה לא חוקיות, לא רק שיעלו להם בעזרת השם כסף, שילך בעזרת השם לעוד תחקירים, ואנחנו לא נירתע מזה, ונמשיך בקול היהודי לפרסם ולגעת בכל הנקודות שהתקשורת משתיקה ובכל הנקודות שהם לא פוליטיקלי קורקט, והם יכולים לחקור 1,000 פעמים, אנחנו עובדים על פי חוק, ומי שלא עובד פה על פי חוק זה משטרת ישראל, וזה לא ירתיע אותנו בעזרת השם. רק נספר למי שלא מכיר את הסיפור, שוחררת ללא שום תנאים, ללא שום דבר. ללא שום תנאים, לקחו לי טביעות אצבע ותמונה, כאילו איזה... טוב, זה לפעם הבאה, לחסוך עבודה לפעם הבאה. תודה רבה לך על הדברים. בן גביר, מה אתה אומר? לפני כמה עשרות שנים היה כאן הלכה משפטית, הייתה כאן הלכה משפטית שעדיין קיימת, זה נקרא הלכת ציטרין, שאומרת שעיתונאי, אפילו אם הוא עובר על החוק, אם הוא שותף, יש לו מקורות וכל מיני כאלה, לא ממהרים לחקור אותו, לא ממהרים לפנות אליו. במקרה הזה, הרי אין שום עבירה על החוק, הרי אין כלום, ולמרות זאת הם לוקחים את אלחנן, אז אומרת המשטרה, יופקו הלקחים, אני חושב שהלקחים שצריכים להיות מופקים זה שאותו שוטר, אותו קצין, שהורה לזמן אותו לחקירה, לא צריך להיות יותר קצין. לא צריך להיות יותר קצין, והגיע הזמן, ואני פונה לשר אוחנה, אגב, אני חושב, זה אחד השרים... תוכלו גם להוציא הודעת התנצלות, זה רק יכל להוסיף להם, הם אמרו שהם יכולים להפיק, צריך להפיק לקחים, אפשר גם היה להתנצל באותה הודעה, ואולי לא היה ממהר כל כך לתבוע אותו. כן, כן, כן. אגב, מה שלא הולך בהודעות האלה, הולך באמת בתפיות. הם מודים הרי, שהם עשו את זה בלי אישור. כן, הם ישלמו כסף, אבל הסיפור כאן זה לא הכסף, כי אגב, רוב הכסף זה כסף שלי ושלך, וזה מה שמעצבן כל הזמן. בדיוק, רוב הכסף הזה מגיע. אין חיוב אישי במשטרה? יש, אבל הסעיף 7ב לפקודת הנזיקין אומר... וואי, איזה שליטה, מה מחכה לשופטי בגעת? מה מחכה להם? איתמר, מה מחכה להם? אני רואה אותו כבר עומד על הדוכן, על פי סעיף זה וזה. תפנית המקום, גברת. זה העבודה שלי, חברים. טוב, הולך להיות מעניין. איתמר בן גביר, תודה רבה. שני שבת, שלום. שמרו לנו על חברון, על קריית ארבע, על ארץ ישראל השלמה, וגילוי נאות. אני אמרתי שאני מצביע לציונות הדתית, כי הצבנו אותי עם הגיור הרפורמי, ועם החמץ, ועם זה, ומלך אחורה וספר לכם, אנחנו נגמור פה. אז לא התכוונת לזה? התכוונתי. שאלה מכשילה. כל מילה. ואת מה, בוא נדבר על זה. יאללה, בוא. בוא, נתחתה, תחכה דקה. מה יש? תקשיב. שאני אשפוט בלי... הוא הכל המתנדנד, הנה, בבקשה. לא, אני לא מתנדנד, אני אף פעם לא מתנדנד. אני לא מתנדנד בחיים שלי, לא מתנדנד, אני גם בחיים שלי... כתפקידי, כעיתונאי, לא אמרתי בשידור באיזה מקום, וגם איתמר יודע, ואחרים יודעים, בחיים לא אמרתי למי אני מצביע. למה? כי אני חושב שאקסטר קצת אחרי... אז איך נפלת ככה בפעם הראשונה? לא נפלתי, אני חושב שקמתי והתעוררתי. אוקיי. התעוררתי כי לא יכול להיות שהשופטים האלה יסכנו את הילדים שלנו ואת הנכדים שלנו, ויסכנו את העם היהודי, לא יכול להיות. עכשיו, מכל, בלי למפלגות האלה, אני לא שומע מישהו אחד, חוץ מה לעשות מהציונות הדתית, שקמה ואומרת, אנחנו לדבר הזה נאבקים. עכשיו, אותי מעניין דבר אחר, מאז שאמרת כאן בשידור למי אתה מצביע בתור עיתונאי, מה אתה עובר? מה את רוצה שאני עכשיו לא יכול לנסוע הביתה? אני מתארת לעצמי, אבל ספר לי, ספר לי. עובר פניות, אפילו משעס, קודם כל למה לא אנחנו, בוא נתחיל מהדברים הטובים. אבל לא, יש, את יודעת, רואים ברשת מה קורה עם העניין הזה. אני חושב, ואיתמר יודע, אני לא אוהב לעשות את הדברים האלה, וגם דיברנו על זה אחר כך, כי הפתעתי אותו. הוא היה מופתע בשידור, כי זה פשוט קפץ לי באותו רגע, ויכול להיות שאם הייתי חוזר אחורה לא הייתי אומר. אבל זה מה שאני מתכוון להצביע, זה לא מעניין אותי בכלל מה אומרים, כי אותי מעניין את המדינה שלי. אתה אומר בלעת הרגע, אני לא רואה שום אפשרות לשנות את הדבר הזה, אני לא רואה שום אפשרות שאם איזה יולדת עכשיו יושבת בבית חולים בפסח, ששמים לפיתה מול העיניים, לא יכול לקבל את זה. לא מעניין אותי כל יתר הדברים עכשיו. זה הדבר הראשון, לא מוכן לקבל את זה. ואני לא רואה שאנשים דופקים על השולחן ואומרים שהם לא מוכנים לקבל את זה, שהילד שלהם מתחתן עם גויה, בלי לדעת. לא מבין את זה, לא מצליח להבין את זה. מנגד אני רואה מפלגות כמו ליברמן שזה מתאים להם. זורם להם להרוס כאן את הכל. ואני חושב שעל הדבר הזה עכשיו, אני אומר לך, הנה, איתמר פה. אם הם לא ילחמו על זה, אני הראשון שיעבוד. אתה מוריד את העצמה ועובר בשידור חיים. לא, חובת ההוכחה עלינו חד וחלק. ובעזרת השם, אני מקווה שאנחנו
נגשים את הציפיות. אני רואה שהרבה אנשים יודעים את זה, בוחרים בנו, כי הם יודעים שאנחנו הולכים להילחם על הדברים. שהכינו אותך, אם זה בסופו של דבר לא קורה. מה זה לא קורה? אני מקווה שכן. טוב, צועקים לי באוזן, יאללה פרסומות, יאללה הפסקה. בן גביר, תודה רבה. שבת שלום, אליל ביטון רוזן, תודה רבה גם לך וגם לך. שבת שלום ודניאל, תודה לך, את נשארת איתנו. אין מה לעשות, זה לא עובד אחרת. הפסקה קצרה, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, אז בן גביר הלך, אבל לא יהיה משעמם, כי דניאל כאן, דניאל, הגיור הרפורמי. דווקא החלטת שזה לא משעמם, אוקיי, איזה כן, זה לא משעמם מה לעשות. כן, הגיור הרפורמי. ראיתי, שמתי לב שדיברנו על זה, אני והיית מראה לך כאילו משהו ככה להתעצבן על הסיפור הזה, לא לקחת למקום אחר. על סיפור של הגיור הרפורמי. בגץ עם הגיור הרפורמי. תראה, יש בזה מה, אני מוכרחה להודות שאני קצת אמביוולנטית לגבי העניין הזה. וזה למה? ואני אסביר לך למה. כי כשאני מדברת עם אנשים על העניין של הדת, אנשים באמת כאילו דתיים מאוד, ואנשים שקשורים להליך הגיור, אז הם אומרים לי שהרבה פעמים מגיעים אליהם עובדים זרים, שלמעשה מספרים להם כמה שהם אוהבים את מדינת ישראל, וכמה שמדינת ישראל חשובה להם, ורוצים לעבור הליך גיור, ואז כשהם מגלים שהם יעברו הליך כזה, הם לא יקבלו אזרחות, פתאום הם נעלמים ביחד עם האהבה שלהם לישראל. מצד שני, יש לי חברות, באמת קרובות מאוד, יוצאות ברית המועצות, שעברו פה הליכי גיור בארץ, חלקן הגדול מאוד סבל מזה, חלקן לא הצליח לסיים את ההליך התום מהקושי, והילדים שלהם היום לא רשומים כיהודים, וחבל לי, כי הילדים יצטרכו לעבור את ההליך הזה. אז מצד אחד, אני כן הייתי רוצה שחברותיי, שבאמת משלמות פה מיסים וגרות בארץ, ונשואות ליהודים, ובאמת שירתו פה בצבא, יקבלו. מצד שני, הפרצה פה... אבל הכניסה לעם היהודי, זה לא תוכנית כבקשתך. בדיוק, הפרצה פה... זה לא אני רוצה ואני עכשיו יתנו לי אישור, יצאת לב... בדיוק, ולכן אני חושבת שהעניין פה, זה משהו שנורא מפחיד אותי, שזה יהיה נורא פרוץ, ושכל אחד יוכל לקבל, וכל אחד יוכל לקבל באמת את העניין של האזרחות. ואז אתה לא יודע מה קורה, ואיפה יהיו באמת הזכויות שלנו, ואיך דברים יתגלגלו הלאה, ואני הרבה פעמים מרגישה, תשמע, העם היהודי, עם נפלא, אבל אני באמת חושבת שלפני הכל אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. זה מקסים שאנחנו רוצים לקבל אנשים מבחוץ, זה נפלא, אבל לא תמיד האנשים שרוצים להיכנס פנימה מגיעים מאמינים הנכונים, ויהיה מאוד קשה לדעתי לסנן בהליך כזה מבחינת הפסיקה של בגץ. אותי זה מטריד, כבר שלא יהיה, לא יהיה מוטרד מזה בהמשך. תגידי, אנחנו רגע לפני פתיחת השוק. תשמע, אני פתחו לי, קודם כל, אני פתחו לי את הקניון כבר לפני כמה ימים. אני רוצה להגיד לך... בטח יש עומס בחנויות שהיית. וואו, קודם כל התרגלתי לקנות אונליין. למדתי כאילו לקנות בקניות אונליין. למדנו הרבה, למדתי מזה, זה היה דבר נהדר, המחירים יותר נמוכים, למדתי מידות, למדתי המלצות, למדתי להחזיר. אני תמיד אומרת לבעלי, יש לי בדיחה, הוא שואל אותי מה זה, זה חדש, מאיפה? אז אני אומרת לו, קיבלתי מתנה. מהדואר, כאילו זה החבר. הדואר מביא לי מתנות, כי זה באמת נחמד. מצד שני, נורא היה כיף, באמת. לפני יומיים הלכתי והסתובבתי בקניון, ראיתי חנויות, ראיתי אנשים, שילמתי. היה בזה משהו כיף. איזה מזל שאנחנו לא גרמנים, ולא אנגלים, ולא ניו זילנד, כי כולם שם בסגר, הם חוזרים לסגרים. נו, אז אתה רואה, וכאן פותחים, ובכלל ביום ראשון אנחנו נוכל לשבת לכוס קפה בחוץ, ולא עושה. מאפן הזה, וחיסונים, כן. הרס אותנו, רק לא ביבי. לא בסדר, לא בסדר שהוא פותח לנו ונתן. אבל באמת, בקטע הזה, התחסנת? היי. פעמיים, קומפלט. אני יודע, אחרת הייתי שואל. יש לי תעודת מתחסן, יש לי את התו הירוק, מה שאתם רוצים. תראי, משעמם לנו בבחירות האלה, אין איזה, לא יודע, סתם, כאילו עוד פעם, עוד בחירות. אתה רוצה שיהיה לך מעניין? כן. נגיד תהיה מרץ, מרץ, יש עכשיו קמפיין גוואלד, נמדו מהטובים ביותר של מרץ. שם אין קשיות, אין ממי לשתות, זה אותו דבר, זה אותו זה. רגע, על איזה מרץ את מדברת? מרץ המקורית או עבודה שזה מרץ ב? לא, מרץ המקורית, אל תזלזלי בעבודה, עבודה זה מותג, ותיק, אנשים עוד רגילים אליו איכשהו. הוא צריך להתרומם, בזכות רב. אין לי מושג, תשמעי, היו היום שני סקרים, אחד של דיירקט פולס של שלמה פילבר, אחד היה בכאן. וההבדל בין ממשלת ימין יציבה ופרחונית לבין ממשלת לפיד צר וזה, זה על חוט המנדט.
על חודו של מנדט. אז אני לא מבינה את השעננות שלכם פה באולפן. לא, כאילו אם אנחנו הולכים גם לחמישיות, אז... כן, אבל רגע, את כמה את מאמינה על הסקרים? אנחנו מכירים את הסקרים שתמיד הרבה פעמים בגוש המרכז שמאל נזכר שם בצורה הרבה יותר גבוהה ממה שקורה בפועל. למה הפעם אנחנו צריכים להאמין? תראי, אני יודעת ששלוש מערכות בחירות לא הצלחנו להגיע לממשלה כזאת, יודעת, שמישהו באמת אוהב ומחבק ושחרר. אז אני... הייתי מציעה להפגין צניעות ואורך רוח. הצניעות הזאת תהיה בפטריוטים עכשיו, מה יש לכם בערב? ככה בקצרה. מה יש לנו הערב? יש לנו קודם כל מסעות פרסום מעניינים ליום האישה. את מאמינה ביום האישה? סליחה רגע, אני חייבת לשאול אותך. כאישה לאישה, לי מותר לשאול את זה. את מאמינה במותג הזה, יום האישה? את יודעת כמה מזמינים אותי להרצאות ליום האישה? ואת מוכנה או לא מוכנה? את הזאת? ענתה בצורה הכי נכונה. וואו, האמת שכשמחשבים... זה לא חושבת נכון בכלל. את צודקת, צריך לחשוב... כן, יש הרבה דברים אחרים, ביטול הביקור של מנכ״ל פייזר, אלברט בורלה, דברים. כרגיל, כרגיל, כרגיל. יהיה מעניין. תודה רבה, תודה רבה לך. ודניאל, תודה רבה. זה נגמר? וואי, היה לי כל כך כיף. אני חשבתי שאת רוצה לתקוף אותי, שאמרתי רק דניאל לא תבנרי, זה נגמר. תודה, בוס, זה נגמר. תודה, תודה לך. תודה לכם, הצופים היקרים שלנו, אחרינו הפטריוטים, ועוד מעט ריח של שבת, איזה כיף. אין כמו שבת, אין כמו שבת בארץ ישראל ובירושלים בירתנו השלמה ונצחית. תודה רבה, המשך צפייה מהנה. ביי ביי.